שביעי זדף נון אנחנו מתחילים בשורה השלישית מלמעלה רבי אבוהו על לארבל והתקבל גבי אבא בר בנימין אז כשרבבוהו בא לשם אתון ושאלו לי באילן בצליה מה הדין באותם הבצלים שהם בצלים של שביעית שגדלו והוסיפו בשמינית והור אלוהון כהדעת רבי זעירא שהורה מכיוון שרבה עליו החדש מותר כפי שאמרנו שבגידולים של שביעית כיוון שהסיור שלהם הוא מהקרקע אז מקילים יותר. חמתון סמיכין אלוהי הוא ראה שהם סומכים עליו. אמר אלון אני לא אמרתי אלא במדוכנים. מדוכנים הכוונה כאלה שדחו וקדשו את העלים שלהם במקום חיבורן וכאן הגידולים <coughs> לא נמשכים אחר העיקר. כיוון שזה לא כל כך בא מכוחו ולכן הם יכולים לבטל את העיקר. אמר רבי יהודה בר פזי, ענה ידע ראשה וסופה, אני יודע מה היה בתחילת הסיפור ומה היה בסופו. בהתחלה הוא התיר לגמרי, אבל כדא שמע שרבי לה ורבי אימי פליגין ואוסרין, לכן שרה אמינה והוא התחמק, והוא אמר שכל מה שהוא התיר זה רק במדוכנים. הלכת הלד אומרת המשנה מימתי מותר אדם לקח נהרג במוצאי שביעית, בלי לחשוש שזה משביעית, מי שיעשה כיוצא בו, שיספיקו לזרוע במוצאי שביעית ולג... ו... שזה יגדל ויספיקו למכור את זה בשוק. עשה הבקיר, יש מקומות שזה כבר הבקיר, הותר גם כן במקומות שהאפל, כי אני תולה שזה בא מהבקיר. רבי התיר לקח ירק מוצאי שביעית מיד, וכפי שנראה בגמרא, בגלל שהוא התיר להביא ירק מחוץ לארץ. אין מוצאין שמן שרפה ופירות שביעית מהארץ לחוץ לארץ, זה בשמן שרפה זה מעלה בעלמא. בפירות שביעית כתוב בארצך תהיה כל תבואתה לאכול, לא מוציאים אותה לחוץ לארץ. אמר רבי, יש פה גרסה, אמר רבי שמעון, שמעתי בפירוש שמוציאים לסוריה, לסוריה כן מותר להוציא, ואין מוציאים לחוצה לארץ. הדין הבא, אין מביאים תרומה מחוצה לארץ, לארץ. למה? כדי שהכוהנים לא יצאו לחוץ לארץ כדי לחזר אחר התרומה. אמר רבי, שמעתי בפירוש שמביאים מסוריה. ואין מביאים מחוצה לארץ. אומרת הגמרא בראשונה היה הירק אסור בספרי, היינו במקומות הספר של ארץ ישראל. זאת אומרת, אף על פי שאפשר לתלות שהירק הזה בא מחוץ לארץ, בכל אופן אסרו אותו, כי אסור להביא ירק מחו"ל. התקינו שהירק מותר בספרי ארץ ישראל, כיוון שבכל אופן ראו שאנשים קשה לשמור, כיוון שאנשים גויים, הרבה גויים מביאים, כיוון שזה עיר של ספר. אז התירו. אף על פי כן עדיין היה אסור להביא ירק מחוצה לארץ לארץ. אחר כך ראו שיש צורך, התקינו, שיהיה מותר להביא ירק מחוצה לארץ לארץ. אף על פי כן היה אסור לקח ירק במוצאי שביעית מיד, כי הגזרה הזאת עדיין נשארה בתוקפה. רבי התיר לקח ירק במוצאי שביעית מיד, אבל הוא לא התיר את כל הירקות, בא מן כפלותא. לכפלותא הוא לא התיר, כיוון שהוא לא היה כל כך נצרך. אז מה עשו? מה עבדו לי ציפוריי? מה עשו אנשי ציפורי? על בשוני לקחו איזה כפלות הירק הזה. הבישו אותו בשק ואפר, סקה וקיטמה. והעיתוני כומי רבי הביאו את זה לפני רבי. אמרין לי, מה חטא דין מן כל ירקה? אז בקיצור רבי, רבי הבין שיש להם צורך לירק הזה ולכן שר הלילון גם אותו להביא מחוץ לארץ. ומילא הוא התיר מיד. אולה ברבי שמואל בשם רבי חנינא. הוא אומר לנו ככה, רבי ורבי יוסי בר יהודה נחתון לעכו, הם הלכו לבקר בעכו והתקבלו לגבי רבי מנה, בעכו, בחלקה של ארץ, בארץ ישראל שבעכו. אמרין לאיר, אמרו לו, רבי עשה לנו לפס אחד של ירק, תבשל לנו איזה תבשיל אחד של ירק. אבד לון קופדו, עשה להם תבשיל של בשר. למחר אמרין לי עשה לנו לפס אחד של ירק, עבד לון תרנגולתם. אז אמר רבי ניכר הוא זה שהוא מפתח של שמואל. שמואל היה רופא גדול, אז אולי הוא למד אצל שמואל והוא מבין שזה בריא לנו עכשיו לאכול בשר? אמר לרבי יוסף ורבי יהודה אפילו מפתיח ששמואל אינו, הוא לא קשור לעניין הזה של הרפואה. ולמה עבד כן? למה הוא הביא לנו בשר ולא ירק? דו תלמיד בין תלמידוי דרב יהודה. דרב יהודה אמר הירק אסור בספרי ארץ ישראל. קדעת לגבה כשהמארח כשרב... הזה, רבי יוסף, הגיע... רבי מנה הגיע לפני רב... רבי ורבי יוסי ורבי יהודה. אז תעני לעובדה, זה סיפר להם את כל הסיפור. שלמה באמת הוא לא הביא להם ירק? כיוון שהוא מתלמידי רב יהודה. אז רבי אמר לו, אמר לי, צריך עבד תעביד קבטין, כיוון שאנחנו התרנו להביא ירק מחוצה לארץ, היית צריכה לעשות כמונו ולנהוג שאפשר לאכול ירק. עד כאן דפנו.